תמונות שמבטאות את ההתחרפנות המוחלטת של מדינת ישראל. האנשים הללו היו צריכים להיות מושמדים. אף אחד מהם לא היה צריך לצאת חי. עוזי, משה, אדם יוצא עם מחילה עם דגל לבן, אתה לא תוציא אותו להורג. עזוב אותך באמא שלך, סליחה על הביטוי, שי, אוקיי? דגל לבן, לא דגל לבן, אתה לא נלחם פה מול מדינה, אתה לא איזה צבא אבירים אירופאי שהכיל על עצמו את אמנות ג'נבה, דגל לבן, דגל צהוב, דגל ירוק. מה לגבי מודיעין? מה לגבי מודיעין שאתה יכול לחלץ מהרחים האלה? עזוב אותך באמא שלך, סליחה על הביטוי. המודיעין שאתה כרגע משדר לכל העולם זה כמה שאתה פשוט חתיכת אידיוט. אתה מייצר חלוקים לבנים כדי לא להשפיל את האנסים והאנשים שהכניסו את הילדים שלך לתנורים. זה מה שאתה עושה כרגע, אוקיי? אתה פשוט נמצא בהזיה. אתה משחק משחק אחר לחלוטין מזה שהוא משחק נגדך, ולכן זה בכלל לא משנה כמה מנהרות תיכנס, והחיילים שלנו, הגיבורים שבגיבורים, צדקת לגמרי, לא היה כדוגמתם מעולם, לא בגבעת התחמושת ולא בשום מקום אחר, אבל אתה פשוט לא מבין את המערכה. אתה פשוט לא מבין את המלחמה שבה אתה נמצא. והם צוחקים עליך, ואתה עכשיו דן בשאלה איך אני אדון אותם באיזה בית דין, ובכלל שוחררו עוד הרבה לפני שתגיע אל בית הדין הזה, ואתה פשוט יורה לעצמך לא ברגל, בראש, בראש, אתה לא מבין את הסיטואציה. הם צוחקים עליך, ברגע זה הם מתגלגלים מצחוק, בבטן הם מתגלגלים מצחוק. הרמתי ידיים, הרמתי דגל, פוס, פוס, לא משחקים, עכשיו לא משחקים. עכשיו אני מקבל חלוק כזה נחמד, ואיזה יופי, והכל נפלא, והאמריקאים כבר יגמרו בשבילי את העבודה. חבר'ה, טוב, אומר לך את התמונה הרחבה. התמונה הרחבה היא שאנחנו נמצאים ברגע מכונן של מעבר מציונות הקיום שהקימה את המדינה הזאת, אל ציונות הייעוד. מה שקורה כרגע הוא, שהתשתית הפיזית המדהימה שדור המייסדים בניסי ניסים הצליח להקים כאן, חסרה את הדבר הבסיסי ביותר, את החיבור לחזון היהודי. ובשלב הזה, שבו השרביט צריך לעבור מציונות הקיום לציונות הייעוד, הציונות הקיום מסרבת לוותר על השרביט הזה, וכתוצאה מכך גם היא מתפוררת ונהרסת. זה שלב מכונן בהיסטוריה של עם ישראל, שלב תנכי ממש. ואנחנו צריכים להבין שבתוכו לא תהיה לנו ברירה, אלא לומר לדור המנהיגים שצמחו מתוך ציונות הקיום, עשיתם את שלכם, תודה רבה, הביתה, תנו לנו להמשיך מכאן.